גם אצלך זוגיות קודמת, זוגיות בהולדה, 2 ילדים. בנסיעות לירושלים. את ירושלים, את מאוד משמעותית. את החישוב, מה שאני עושה, אני מצמצמת לידי מספר אחד. זאת אומרת, ה-1986 זה ה-6, ה-3, ה-2, מחברת את הכל 2. תזכרו, זה הייעוד שלנו. המספר המסכם זה הייעוד שלנו. זאת אומרת, לשם מה הגענו בגדול לעולם? מה מוביל אותנו ל2? זה כל אלה. הגיע ל6? שתיים ברור. שנה אישית 5. שנה אישית 5. אמרתי, המספרים האלה נשארים. אני מחליפה את זה לשנה הנוכחית, שזה 9, ואז זה נותן לי שנה אישית. בסדר? עכשיו, בשנה אישית 5, זה אומר שאת בשנה של שינויים. שנה 4, שהייתה קודם, היא שנה גם של משוב. זאת אומרת, את קיבלת המון תשובות, 4 ו7 הם שנים של משוב. קיבלת המון תשובות על תהליכים שעשית קודם. לחיוב או לשלילה. ופה מתחיל התהליך של השינוי. את יכולה להרגיש את זה. עוד פעם, התחומים העיקריים לשינוי, זוגיות, תעסוקה ומבנה. מבנה הבית שאנחנו גרים. יאללה, מישהו עוד רוצה לצמחים? את? את קפה? כן. את? רואים עליי שם? חוסר רצון לקבל הוראות. בסופו של דבר, 4 וה3, אם את מממשת אותם, את מגיעה לשטח. בסדר? זהו. יש פה את המספר 1 שאומר שאת לא אוהבת לקבל הוראות, את אוהבת להיות מובילה, תפקידי ניהול וכו'. ויש פה את המספר 4 שאומר שאת שמה לב לפרטי פרטים, שאת לפעמים עקשנית. לפעמים עקשנית, את שמה לב לפרטים ואת פרפקציוניסטית. עכשיו, מה הבעיה לגבי 4? אין מספר שהוא טוב או רע, אין כזה דבר. אנחנו נמצאים על סקאלה. זאת אומרת, אם אנחנו קיצוניים לצד החיובי, רואים את זה. אם אנחנו קיצוניים לצד השלילי של המספר, גם רואים את זה. העקשנות, למשל, שדיברתי אליה, אם ניקח את הנושא של אנחנו מתעקשים להגיע למטרה שלנו, זה חיובי. אבל אם אנחנו ניקח את 4 עם העקשנות שלו, ונתעקש על כל דבר במגע עם אנשים, אנחנו נגיע למריורות. יש לך את זה גם בתאריך, נכון? יש לך 3, 1, 5 שמחזק את הצורך במרחב, חופש, נסיעות וכו'. יש לך פה את 4, קצת עקשנות, קצת פרפקציוניסטית, ועוד פעם 5. אז רק שתביני, העניין שחשוב להבין שככל שיש לנו את אותו מספר שחוזר על עצמו גם בתאריך וגם בשם, העוצמות חזקות יותר. בסדר? זה מה שחשוב לנו. זאת אומרת, 5 זה אומר שיש לה את הצורך לצאת לחופשה? יש לה צורך יותר מאנשים אחרים. יש לה צורך לצאת לחופשה, היא צריכה מרחב. היא לא יכולה שיחנקו אותה. היא מיד מתפרצת. כאילו זה דווקא חופשה. כאילו ישר לך ילדה. ודרך אגב, העיסוקים שמתאימים למספרי 5 זה שיווק, תקשורת, פרסום, עבודה עם נסיעות, סתם שלא לא מממש את הטיפול. ואז מה קורה? ואז מה שקורה, יש לו כל מיני טריגרים. פתאום הוא מתחיל להרגיש לא טוב, פתאום דברים מפריעים לו, דברים שלא היו קודם, כל מיני דברים צצים לו. והוא רצה לפתוח עסק עצמאי, של למכור כלי פלסטיק וכאלה, כל מיני דברים כאלה שצריכים אותם בבית. הוא, זאת אומרת, אמר, אז נו, זה נכון לי לעשות את זה? אמרתי לו, כן, אם תיקח את הנושא הזה
ותמכור גם לבתי חולים, תמכור למקומות שיש להם ילדים עם צרכים מיוחדים, אתה מממש את השבח. ואז כל התחלואים האלה ירדו ממך. או יגיעו למצב שתוכל להתמודד ולחיות עם זה בשלום. זאת אומרת, זה המשחק שאנחנו עושים לאנשים שלא יכולים בצורה ממשית לטפל. יש עוד שאלה? לא. רגע, ומה עם השם? והשם אני כבר אעשה, אבל מה שעוד חשוב לי לומר על התאריך לידה, 3, שמורכב מ-1 ו-2. 1 זה אומר שאת לא כל כך אוהבת לקבל הוראות, נכון? והשתיים, הוא אומר שאת בן אדם מכיל, את בן אדם שיודע לגשר, יש לך את היכולת הזאת. העבודה שהייתה מומלצת לך לפי השתיים זה עבודה עם נשים וילדים. ובצד אחד, ואת לא, וזה. מוטי אמרת את הפסק לפני? תראי שיר, אני אדגיש משהו. לפי התאריך לידה, הצורך שלך בילודה הוא אחרי ביסוס של קריירה. לפי השם, והנה פה, אני לא יודעת למי אמרתי על הנושא של הרמוניה. הרמוניה בין שם לבין התאריך לידה הוא מאוד חשוב. פה יש פחות הרמוניה. למה? בגלל שיש לך פה את השתיים, שימי לב כמה פעמים הוא מופיע, זוגיות והולדה ומשפחתיות. אז יש לך בתוכך לפעמים קונפליקט. את נוטה לחשוב על הדברים האלה, והרבה פעמים את אומרת לו, נחזור לקריירה, כי קודם כל שם אני צריכה להיות.